לפני שבוע שעבר. אני יוצא משיעור תורה של... מתחילת שבוע. אני יוצא משיעור תורה של... שלושה אחים ואחות. שהקטן שביניהם, ילד בן 17 וחצי, הגדול שביניהם, הבכור, בן 26-27. 10 שנים. 4 אחים, 3 אחים ואחות. וביקשו ממני, האח הגדול שהזמין את השיעור, ביקש ממני לדבר על כיבוד הורים. ודיברתי, כיבדתי את מה שביקשו, אני מכבד. כולם, תודה, איזה שיעור, התרגשנו, בכינו. היה אחד שכל השיעור בכה, יצא, נכנס, בכה. ובסוף השיעור ביקש ממני, נגר, אני רוצה לדבר איתך רגע בצד. אמרתי לו, תראה, אני פשוט מהר, יש לי עוד שיעור חיים שלי. אתה עכשיו ילד נראה בגיל של הילדים שלי. אמר לי, תן לי 2 דקות. עכשיו, אתה יודע, ילד מתוק, מה תגיד לו, לא? והוא אומר לי, אני אבוד. אני מקרה אבוד. לי אין סיכוי. אתה עכשיו, זה היה השיבה של אבא שלי. אני אבוד, הוא אומר לי. אבל אם אתה יכול את הדרשה הזאת שדרשת לספר בכל מקום, אני חושב שזה יעשה נחת לאבא שלי. אתה יודע, זה כזה סקרן אותי, מה אני אבוד, נחת, מה קרה? אתם לא מאמינים. הילד הזה, זה הבן הקטן של האבא שנפטר. והילד הזה מכל האחים עשה צרות לאבא. אבא מרוב הצער, אבא קיבל דום לב. יום לפני, יש להם בבית, כמו של הפעם, קורסה, היום זה פינתי, הכל 3, 2 ו-1, כן? אבא יושב על הקורסת יחיד שלו, ואומר לו, בוא רגע, עכשיו הילד מכור לגרס, כל היום גרס, כל היום, אתה יודע, הדור הזה, בקיצור, כן? לא צריך יותר מדי לפרט. אבא קורא לו, יוצא מהמקלחת, קורא לו, אומר לו, בוא רגע. אומר לו, מה? אמר לו, תקשיב, את 3 הילדים שלי הגדולים הבאתי 4 שנים. לך חיכיתי 5 שנים, 6 שנים, לא הבנתי איך אתה לא מגיע. כל כך חיכיתי לך שבאת, אתה היית יותר מהבכור, יותר מאחיך, שמחתי שהגעת. לא חלמתי בחיים שככה אני אצטער בלידה שלך. שתדע לך, אין לילה, אומר לו, שאני לא בוכה. אין לילה שאני אומר, לא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, כבר קח אותי, הילד הזה גמר אותי. אומר הרב, אני נשבע לך, זה היה המילים האחרונות של אבא שלי, אבא שלי הלך לישון, בבוקר אבא שלי לא קם. הוא אומר, אני אבוד, אני לא יכול לכבד אותו יותר. אני גמור, אין לי סיכוי יותר לעשות לו כבוד. אני יודע שכל החיים אני אלך עם הידיעה הזאת שאבא שלי הלך בגללי מכאן. כאילו, גמרתי לאבא שלי את החיים. היום לצערי, אתה רואה שאלה שנתנו לך הכי הרבה, אתה מצייר אותם הכי הרבה. היום חבר עושה לך טובה, אתה מחפש איך להחזיר לו. היום חבר עושה איתך איזה, נותן לך מתנה, אז בפעם הבאה שאתה בא, אתה אומר, וואלה, הנה, עכשיו אני מחזיר לו, מה, אני לא פרייר, אני גברי, אני. יש אחד שעשה לך כל החיים טובות. הוא לא ביקש שתחזיר לו. רק אל תחזיר לו, רואה. זה ההורים שלך.